היום אני מספרת לכם על הסבים וסבתות רבים ורבים רבים שלי שהיגרו מאירופה לארצות הברית. ראשית, אני מספרת על הורי אמא של סבא שלי, צ'ארלס, ישראל ואתל, אתי, אנטיס. ישראל ואתל גרו באותו שטטל קרוב לקיב בהונגריה. אבל ב-1895, המשפחות של ישראל וגם של אתל היגרו לארצות הברית. ישראל היגר, כי הוא לא רצה ללכת לצבא ברוסיה, אז הוא ברח מהצאר הרוסי. אתל היגרה, כי ההורים שלה רצו להגיר, אולי בגלל שרצו חיים יותר טובים פה. המשפחה של אתל היגרה לאליס איילנד בניו יורק, ומשפחת ישראל הגיעה לפנסילבניה. ואיכשהו, ישראל, שנקרא עכשיו צ'ארלס ואתל, התאחדו ובשנת 1905 התחתנו בקונטיקט. הייתה לצ'ארלס ואתל ילדה, שקראו לה פרנסין, שהיא אמא של סבא שלי. פרנסין התחתנה עם סטנלי או שמואל, לוין או ליין, שהיגר מאירופה גם. הנה הסיפור שלו. שמואל לוין נולד בפולין ב-1901 לסרה וברנרד לוין. אבל בערך 1906 החיים של משפחת לוין התחילו להשתנות. בהתחלה רק ברנרד היגר לארצות הברית, אבל כשהוא ראה שהיה חיים טובים להם פה, הוא שעזר לשרה ושמואל להגיר גם. אז כל המשפחה היגרה באליס איילנד. הם גרו בניו יורק, וברנרד, כי הוא היה סנדלר, פתח חנות נעליים שם. שמואל היה מבוגר, הוא שנה את שמו משמואל לוין לסטנלי ליין, כי הייתה הרבה אנטישמיות בארצות הברית. הוא חשב שאם שם שלו לא נשמע יהודי, אנשים לא יהיו רע לו. פרנסין וסטנלי הפגשו והתחתנו. נולד להם בן, ברוס ליין, ב-1933. ברוס ליין הוא סבא שלי. הוא נולד ב-1933, אבל היום יש לו אישה, 3 ילדים, אחד מהם נקרא על שם צ'ארלס אנטיס, ו6 נכדים. הוא גר חלק מהשנה בפלורידה, חלק בדי-סי, קרוב לביתי. והחיים שלו מאוד טובים, והכל התחיל באירופה. לכל משפחה יש סיפור, וזה היה הסיפור שלי.